ערב טוב לכולן, לכולם. אתם על הרצאה מספר 88 שנותנים הרצאה, אנחנו מתקדמים בצעדי ענק להרצאה 100. היום אנחנו נעסוק בפרשת דיזלגייט, בדיזלגייט, ונראה איך זה קרה ולמה זה גרם. אני דרור כהנוביץ' ואנחנו נפגשים פה פעם בשבועיים, בדרך כלל בימי חמישי ב9 בערב להרצאה בזום. הרצאה זו אחר כך הקלטה של העולה ליוטיוב למי שהחמיץ או רוצה לצפות בזה שוב, יש לנו ערוץ יוטיוב שלם ויש לנו קבוצת פייסבוק שנקראת נותנים הרצאה דרור כהנוביץ', שם אני מעלה קישורים להרצאות והקלטות של ההרצאות הקודמות. יש לנו עמוד אינסטגרם שכאן נותנים הר, אני מעלה לשם במהלך השבוע כל מיני תכנים. יש לנו ערוץ יוטיוב עם כל ההרצאות, היא כרגע עומד על 3,107 עוקבים, תודה רבה לכל העוקבים ותודה ל-130 העוקבים שנוספו בחודש האחרון. ויש לנו קישור לקבוצת וואטסאפ שקטה, יש לנו קבוצת וואטסאפ, את הקישור אפשר למצוא למטה בתיאור הסרטון אם הגעתם ביוטיוב, ששם אני מפרסם את הקישורים להקלטות להרצאות הקרובות ואת ההקלטות, קישורים להרצאות, להקלטות שעלו, וזו קבוצה שקטה, רק אני מפרסם שם דברים. אנחנו נקשיב להרצאה הזאת של תימשך כשעה, ולאחר מכן נקיים דיון. אם יש לכם משהו להעיר במהלך ההרצאה, לתקן, להעיר, אז אתם יכולים לכתוב אותו בצ'אט, אחר כך בסוף אני קורא, או לשמור ובסוף בדיון להביע את דעתכם או לתקן. אני מאוד שמח שמתקנים אותי, מוצאים או מעירים הערות, ואני אשמח אם אתם תכתבו גם הערות ביוטיוב. וזהו, הבה נתחיל. הודעות מנהלתיות הסתיימו, הבה נתחיל. ויש לנו, כן, הודעה אחרונה, יש לנו טופס, טופס הצעות להרצאות. אם יש לכם נושא שאתם רוצים, אני חושב שמעניין אתכם ויעניין את המאזינים שלנו להרצאות, אז יש קישור בטופס למטה, גם בקבוצת הפייסבוק יש קישור נעוץ לטופס הזה, ופשוט אפשר לכתוב טקסט חופשי מה ההצעה שלכם להרצאות הבאות. גם ההרצאה הזאת היא עקב בקשה של אחד העוקבים שביקש את הנושא הזה וחשבתי שזה יעניין, אז אם אני חושב שלנושאים יש קהל אני אשמח להיענות להם. כן, ב-2015 שוק הרכב העולמי התפוצץ תוצאה מדיווח על זה שרכבי פולקסווגן הותקנה בהם תוכנה, ורכיבים הותקנו בהם שנועדו לרמות את בדיקות המזהמים. בדיקות המזהמים בארצות הברית נועדו לזהות שהרכב נמצא בבדיקה וזייפו בעצם את נתוני פליטות המזהמים, בעיקר ברכבי הדיזל, אחר כך התברר שזה גם ברכבי בנזין, אחר כך התברר שזה לא רק בפולסווגן, ויש עוד יצרנים מחוץ לקבוצת פולסווגן שעשו, נהגו בפרקטיקה האסורה הזאת. וכמו שאני אומר תמיד, עם הממשל הפדרלי האמריקאי אסור להתעסק. אתם תראו את התוצאות של הפרשה הזאת, אנשים הלכו פה לכלא ולהרבה שנים ועולמם חרב עליהם, ובצדק יש לומר. אבל אנחנו בעצם בהרצאה הזאת אני אזכור איך זה קרה ומה עשתה קבוצת פולקסווגן כשזה קרה, מיד כשזה התגלה, ואיך זה התגלה כמובן, ולמה זה גרם, מה היו השלכות של הפרשה הזאת. אז זה מאוד מזכיר לי, הזכיר לי כשלמדתי, כשחקרתי את הנושא, מי שראה את הסדרה The Dropout, שמדברת על אליזבת הולמס, סיפורה של יזמית, האישה שהיה לה רעיון, היה לה סטארט-אפ לבדיקות דם שילקחו בעצם מהאצבע, ובטיפת דם אחת נוכל לערוך בדיקות דם מהירות מאוד במכשיר מיוחד, והיא הקימה סטארט-אפ שהיה שווה כמה מיליארדי דולרים, עד שהתברר שהכל הונאה, ובעצם לא הייתה להם יכולת
יכולת לבדוק את באמת את הדגימות האלה באמצעות טיפה, ובעצם שיקרו לממשל הפדרלי, שיקרו למטופלים, לחברות ובתי המרקחת שהם עבדו איתם, וזה התפוצץ בסופו של דבר. יש קטע בסדרה, הסדרה יש בה לדעתי 8 פרקים, יש קטע בסדרה שמגיע איזה חוקר פדרלי מאיזה רשות פדרלית שאף אחד לא שמע עליה, משהו הרשות לביקורת על ביטוחי בריאות ועל בתי מרקחת, והוא כזה נכנס איש אפור ואומר להם, אני מבקש בבקשה את הספרים שלכם לבדוק, והוא מתיישב בחדר והם חייבים למסור לו את כל הספרים, וברור להם שהוא יפיל אותם. אז בעצם, ובסופו של דבר, כמו שאתם רואים, אליזבת הולמס, היזמית, קיבלה גזר דין של מאסר מעל 11 שנים על הונאה ודיווחים לא נכונים למשרד הבריאות ולרשות לניירות ערך האמריקאית. קיצור, עם הממשל הפדרלי אסור לשחק. אין להם הומור, הם לא מבינים רמייה, ואסור לעגל פינות. אז קודם כל נבין מה זה מנוע דיזל, איך זה עובד ואיך אפשר לרמות. אז מנוע דיזל קיים כבר, זו המצאה שהיא מעל 100 שנה, מעל 120 שנה. המציא אותה גרמני, מהנדס גרמני בשם רודולף דיזל. אנחנו רואים פה את המנוע הראשון שהוא בנה ב-1897, ואת בקשת הפטנט שלו ב-1898. והמנוע הזה בעצם מתאפיין בתהליך עבודה מעט שונה ממנוע בנזין, כשבעיקר אנחנו רואים פה דיזל 4 פעימות, בעצם מחזור, כל מחזור כולל 4 פעימות של עבודה שהבוכנה עולה ויורדת בצילינדר, יונקת אוויר, האוויר, הבוכנה עולה והאוויר נדחס, ואז בניגוד למנוע בנזין אין לנו הצתה של תערובת, אלא יניקה, שבפעימה השנייה יש לנו יניקה של אוויר נקי, ואז האוויר הזה נדחס וכתוצאה מהדחיסה מאוד מאוד מתחמם. ברגע המתאים יש הזרקה של דלק והצתה ספונטנית של הדלק ללא מצת, כתוצאה מהלחץ הגבוה ומתנאי החום ששוררים בתוך הצילינדר, והבוכנה, כתוצאה מהפיצוץ הזה של הדלק, הבוכנה יורדת ויש לנו פעימת עבודה, בסופו של דבר הבוכנה עולה וגזי הפליטה נפלטים החוצה. זה עיקרון הפעולה הבסיסי של מנוע דיזל, כמו שאמרתי, מעל 100 שנה, קיים המנוע הזה מרכבות, תחנות כוח ועד, כן, פולקסווגן גולף דיזל. היתרונות, זו מערכת חסכונית יחסית בדלק, היא לא צריכה הרבה דלק כדי לפעול, זאת אומרת התערובת היא ענייה יותר בדלק ביחס של אוויר ודלק והסולר בהשוואה למנוע בנזין, יש לה מומנט גבוה, זאת אומרת יכולת פעולה וכוח רב ואמינות יחסית, ויש לה חסרונות, רעש, רעידות ופליטת מזהמים, כמו שאנחנו רואים העשן השחור הזה, בעיקר המזהמים הם החלקיקים, חלקיקי פחם שהם מסרטנים, ותחמוצות חנקן ופחמן חד חמצני, CO. כל המזהמים האלה ידועים כגורמים למחלות ריאה, מחלות בדרכי הנשימה ולמוות בסופו של דבר, ולכן ממשלות מנסות כמה שיותר להפחית את פליטת המזהמים של מנועי הדיזל. כדי להפחית פליטת מזהמים של מנועי דיזל פותחו כל מיני אמצעים, כמו ממיר קטליטי של דיזל ולוכדי חלקיקים, מסננים שלוכדים את החלקיקים, מסננים שמקטינים את כמות תחמוצות החנקן הרעילות שנפלטות מהמנוע, מהאגזוז, ממערכת הפליטה. יש מערכות שמשתמשות היום באוריה, בעצם חומר של שתנן שמופק משתן של פרות, ובאמצעות השתנן הזה האוריה יוצרות תגובה כימית שמקטינה מאוד את
את הפליטה של ה-NO2 וה-NOx, כן, כמו כל תחמוצות החנקן למיניהם, ובעצם מה שנפלט זה חנקן, N2 ומים, H2O. אז בכל מקרה, אמרתי, יש כל מיני אמצעים שנועדו להקטין פליטת המזהמים מהדיזל, אבל ממשלות הלכות ומקטינות כל הזמן את התקנים, או מחמירות את התקנים, כדי להקטין כמה שיותר את התחלואה ואת הפליטה של מזהמים. ופה נולד חלום הדיזל הנקי של פולקסווגן, איפשהו לפני 25 שנה, סוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000, מה שנקרא קלין דיזל. זה גרף של תקני הפליטות של של אירופה בהשוואה לפליטות בארצות הברית. אתם מכירים אולי את השמות, יורו 4, יורו 5, יורו 6, אפשר לראות את זה על אוטובוסים, אוטובוס זה פועל בתקן יורו 5, יורו 6, בעצם מדובר פה על כמה חלקיקים של גרם לקילומטר, חלקיקים מנוע דיזל יכול לפלוט, וכמה גרמים של תחמוצות חנקן לקילומטר, כשהתקנים הולכים ומחמירים עם השנים, 2005, יורו 5 מ-2009, היום אנחנו מדברים על כבר יורו 6, כן? והאמריקאים קבעו למנועי דיזל תקנים הולכים ומחמירים, כשהתקן שלהם הוא המחמיר ביותר היום, מדובר על בנושא תחמוצות חנקן, 0.043 בשלושה גרם לקילומטר, תקן הרבה יותר מחמיר מהתקן האירופאי, ומי שרצה לשווק מכוניות דיזל פרטיות, זה רק מכוניות פרטיות, מה שנקרא light vehicles, לא מה שנקרא trucks, trucks זה כל מה שאנחנו קוראים ג'יפונים, ג'יפים, טנדרים ורכב מסחרי, פטורים, יש להם תקנים אחרים, בגלל זה יש, נדבר על זה, בגלל זה יש פריחה של כל הרכבים הכבדים האלה בארצות הברית, כי הם מוגדרים כרכבים מסחריים, כלי רכב מסחריים, ולכן התקנים עליהם פחות מחמירים. שוב, עבודה של הלוביסטים של יצרני הרכב, כדי למנוע חקיקה מחמירה, או הטלת תקנים מחמירים על היצרנים האלה. בכל מקרה, התקנים הולכים ומחמירים, והיצרנים נאלצים לעמוד ולציית לתקנים האלה אם הם רוצים למכור באירופה ובארצות הברית, למכור מכוניות. ב-2002 מתמנה ליושב ראש קבוצת פולקסווגן בגרמניה אדם בשם פרדיננד פייך, כמו שאומרים הגרמנים, מהנדס ממוצא אוסטרי במקור, ממשפחת פורשה, הנכד של פרדיננד פורשה, מי שתכנן את החיפושית עבור היטלר, ואחר כך אחרי המלחמה הקים את חברת פורשה, פרדיננד פורשה, אז הוא הנכד שלו, הוא עבד תקופה בפורשה, אחר כך הוא עבד באאודי, בקבוצת המרוצים של פורשה, אחר כך עבד באאודי, והתקדם בפולקסווגן, והופך להיות היושב ראש. הוא נכנס בכלל לפולקסווגן בסוף שנות ה-90, לא, סליחה, ב-1993, אבל ב-2002 התמנה להיות יושב ראש הקבוצה, זו קבוצה גדולה מאוד של מותגי רכב ויצרני רכב, והם מנסים לחדור לשוק האמריקאי, שבאותה תקופה, תחילת שנות ה-2000, הולך אחרי, או יש הייפ חדש של ה-hybrid cars, new hype on hybrid cars, זה משנת 2000. אני מזכיר לכם עוד לפני מלחמת המפרץ השנייה, מלחמת עיראק, כל הנושא של חיסכון בדלק וסלבס שקונים מכוניות היברידיות כדי להגיד אנחנו לא תלויים בנפט של המזרח התיכון, של כל מיני מדינות ששונות אותנו ואנחנו לא מפרנסים אותן, וזה הפך להיות כל מיני סלבס, קונים את הטויוטה פריוס וההונדה אינסייט. הונדה אינסייט, דרך אגב, הייתה מכונית ההיברידית הראשונה בעולם. הפריוס הייתה שנייה לה, אבל הפכה להיות הרבה יותר מצליחה, והפכה להיות הסמל של המכוניות ההיברידיות. מכוניות היברידיות משתמשות במנוע חשמלי וסוללה קטנה כדי להפחית פליטת מזהמים, גם מנוע בנזין, לצד מנוע הבנזין, לכן נקראות היברידיות, יצור כלאיים עם שני מנועים. ולפולקסווגן לא הייתה תשובה לזה. הטכנולוגיה ההיברידית
לא, עדיין לא פותחה מספיק בפולקסווגן, לא היה להם את הידע ואת היכולת לייצר, ולכן הם מחפשים משהו חדש. עוד דבר שהתחיל באותה תקופה, עדיין היה קוריוז, אבל ברור להם שלשם העתיד הולך, זה טסלה. טסלה שלימדה את העולם על מה זה מכוניות חשמליות, שמכונית חשמלית יכולה להיות מהנה, מהירה, וב-2010 היא הציגה את הרודסטר, הדו-מושבית, ואחר כך ב-2012 את הטסלה מודל S, מכונית הסלון היוקרתית של טסלה, ולפולקסווגן אין יכולת חשמלית באותה תקופה, בעצם לאף אחד לא היה, חוץ מלטסלה, כמעט, ככה שהם מחפשים גימיק חדש או איזושהי דרך אחרת למכור לאמריקאים מכוניות נוסעים. ופרדיננד פייך הוא מהמר על נושא הדיזל, הדיזל הנקי, הוא קורא לזה קלין דיזל. זו מכונית שפולקסווגן הוציאו, מכונית, אפשר לקרוא לה מכונית הילה, זו מכונית שיוצרה ב-200 חתיכות, 200 יחידות בסך הכל, פולקסווגן אקסל אחד, והמשימה למהנדסים של פולקסווגן הייתה, תייצרו לי מכונית עם טכנולוגיה, הייתה לה אז טכנולוגיה היברידית, עם מנוע דיזל קטן של 800 סמ"ק, שמסוגלת לנסוע 100 קילומטר על ליטר סולר אחד. והאקסל אחד בסופו של דבר עמדה במשימה הזאת, בעצם הצליחה כתוצאה, הודות לתכנון שלה, לחומרים המרוכבים, סיבי פחמן שהיא בנויה מהם, לעיצוב האירודינמי שלה, להשיג נתון מדהים של ליטר אחד לכל 100 קילומטר, ליטר סולר אחד על 100 קילומטר של נסיעה. וזה נועד כדי להראות את היכולות של פולקסווגן בנושא חיסכון בדלק ופליטת מזהמים וכל זה. וקבוצת פולקסווגן, שהיא אמרתי, קבוצה ענקית, אחת הקבוצות הגדולות בעולם של רכב, יש לה את פולקסווגן, את אאודי, סיאט, סקודה, אלה המכוניות הפרטיות, המפעלים הגדולים. יש לה כמה מותגי יוקרה כמו בנטלי, בוגטי ולמבורגיני. היא גם מחזיקה את פורשה, ופורשה גם מחזיקה בה, זאת אומרת יש שם איזה בעלות צולבת ביניהם, מותג אופנועים איטלקי בשם דוקטי, ויש להם עוד מותגים של משאיות גדולים מאוד כמו סקניה ומן. זאת אומרת קבוצה מאוד מאוד גדולה ועשירה, והיא מנסה להיכנס לשוק האמריקאי. כשאנחנו רואים ב-1993, כשפייך נכנס לקבוצת פולקסווגן, היא עמדה בפני פשיטת רגל. היו לה, ב-93, התחזיות היו שיש לה כסף לשרוד 3 חודשים לפני שהיא תכריז על פשיטת רגל. היא סבלה ממשבר מאוד מאוד גדול, ופייך התקדם בהנהלה והצליח להביא אותה לשנים מאוד מאוד רווחיות, להצלחות בתחילת שנות ה-2000, ולאחר מכן אנחנו רואים גם עד הרווחים הגדולים האלה ב-2011, 2012, תוצאה מהמחירות הגואות בארצות הברית, עד למשבר הזה ב-2015 שקרה בגלל גילוי הפרשה הזאת, הדיזלגייט. אבל בכל מקרה ב-2015 הוא עזב את הקבוצה. אז בכל מקרה אמרתי, הוא מוכר לאמריקאים את מה שנקרא The TDI Clean Diesel Family, TDI, ראשי תיבות של Turbo Charged Direct Injection, מנועי דיזל קטנים עם מזרקת סולר ישירה, מזרק שיושב לתוך הצילינדר, מזריק את הסולר לתוך הצילינדר, חסכונים מאוד בסולר, ככה הם טוענים, ומקדש טורבו כדי להעלות את ההספק ולהגביר את הניצולת. אנחנו נראה פה סרט פרסומת של ה-TDI, Clean Diesel. What's really great about the all-new 2012 Volkswagen Passat TDI Clean Diesel? Not only does it provide excellent fuel economy, but you'll love the performance too. Boasting a 2-liter TDI turbocharged clean diesel engine with 140 horsepower and 236 pound-feet of torque, the Passat TDI has an impressive range of 795 miles per tank, which means... כן, היא יכולה לנסוע 790 מייל על מיכל דלק, מיכל סולר.
מאוד חסכונית. עכשיו תבינו, למכור לאמריקאים מכוניות דיזל פרטיות זה משהו שלא נעשה מעולם. באמריקה, אמריקה אוהבת מנועים גדולים, מנועי בנזין גדולים, רצו עם כמה שיותר צילינדרים, לא מנועי 4 צילינדר ושלושה צילינדר של דיזל. מנועי דיזל שמורים בארצות הברית למשאיות, לטנדרים כבדים ולעבודה יותר, מה שנקרא commercial, לעבודה מסחרית, לא למכוניות פרטיות. אז למכור לאמריקאים מנועי דיזל, זה היה בהחלט הישג מאוד, מאוד מעניין שהוא הצליח. כן, זה הטכנולוגיה TDI ומה שנקרא מסילה משותפת, הזרקת סולר בלחץ גבוה. כן, יש פה עוד סרטון שמראה How do you like my new car? Isn't diesel dirty? Oh, say it's beautiful for Christ's sake. I think it's beautiful, but aren't diesels dirty? Yeah, that's true. Oh, that used to be dirty. This is 2015. No. Listen to me, Terry. Diesel in Latin means dirty. I'll prove it to you. You're gonna ruin your scarf. Oh, look what she's doing. See how clean it is? It's not dirty, but you still have it. כן, כל מיני מיתוסים, שוברים מיתוסים, מנפצים מיתוסים בנושא הדיזל. כן, is diesel dirty? אם זה מלוכלך, אז היא מצמידה את המטפחת, להראות שהוא לא פולט חלקיקים שחורים, כן. אז לשנות לאמריקאים את התפיסה לגבי דיזל. ואנחנו רואים פה דוח של סביבתיות, כן, מ-2010 של קבוצת פולקסווגן, אז הם מדברים על vehicle sales, זאת אומרת שמכרו ב-2010 מעל 7 מיליון מכוניות בכל העולם. כן, הייצור היה גבוה מאוד, גדל מאוד בהשוואה ל-2009. אנחנו רואים פה את ה-CO2 הפחתה מגרם לקילומטר והקילוגרם לרכב, הכל הופחת, זאת אומרת אנחנו הרבה יותר יעילים וכל זה, ומדברים שלמשל במערב אירופה הדיזל, מכוניות דיזל במערב אירופה, האחוז שלהם עלה ל-52%, עלה מ-46%, עדיין לא הגיע למה שזה היה ב-2007 של 53.3%. זו תקופה שאירופה הייתה מלאה במכוניות דיזל קטנות, האירופאים מאוד אהבו את הדיזל. כן, ואמרו, יש פה לדוגמה על אאודי, שזה מנוע מאוד מאוד מתקדם, וכן, CO2 emissions, הפליטות של CO2, ואחר כך יש עוד הסברים לגבי הגזים שנפלטים, כמה הצלחנו להפחית אותם. בכל מקרה, אמרתי, ב-2015, פייך, באפריל 2015, רגע לפני המשבר, הסתכסך עם הדירקטוריון, עם הנהלת הקבוצה, והתפטר מתפקידו, יושב ראש התפטר ועזב את הקבוצה. ב-2019 הוא הלך לעולמו, וזה נחשב, כן, האיש שהפך את פולקסווגן, קבוצת פולקסווגן, לקבוצה כל כך מצליחה. בכל מקרה, באפריל 2015 עזב את הקבוצה, ובספטמבר, 5 חודשים אחרי, התפוצצה הפרשה. מה קרה? מעבדה קטנה, 3 סטודנטים באוניברסיטת מערב וירג'יניה, מדינת ווסט וירג'יניה, מדינה בארצות הברית, האוניברסיטה שם, יש שם מחקר, ערכה שם מחקר בנושא פליטות מזהמים, שלושה חוקרים שעבדו שם באוניברסיטה, החליטו לנסות ולבדוק ולאמת את נתוני הפליטה של מכוניות, של כל מיני מכוניות, ואצל פולקסווגן, כן, אחד הסטודנטים מספר, we are going to be the first guys to test diesel cars on the road. והם בודקים את מכוניות הדיזל בתנאי נהיגה רגילים, עם ציוד מדידה, ולא מצליחים, כן, in none of the road tests, בכל המבחנים שלהם, הם לא הצליחו להגיע לנתונים שפולקסווגן טענה, לנתוני הפליטה שפולקסווגן טענה שהמכוניות של הפולטות, המנועים של הפולטים, אבל למשל עם BMW הם הצליחו לשחזר את כל הנתונים. זאת אומרת,
במכוניות אחרות הם הצליחו להראות שהם מדויקים, כן, אלה שלושתם. והם מגיעים למסקנה שיש משהו ברכב הזה שגורם לזה שבבדיקות הנייחות, בבדיקות סטטיות, הרכב יראה נתוני פליטה, המנוע יראה נתוני פליטת מזהמים יותר נמוך ממה שהוא יהיה באמת כשהוא על הכביש. ככה נראות, כשבודקים רכב בבדיקת מזהמים סטטית, בעצם מציבים אותו על גלגלות, את הגלגלים המניעים מציבים על גלגלות, מלפנים מציבים מאוורר גדול שיקרר את המנוע, מאחור לצינורות הפליטה, לצינור הפליטה, מחברים ציוד מדידה, ופשוט מאיצים את הרכב על הגלגלות, ומודדים כמה הוא פולט. ככה נעשו הבדיקות של פולקסווגן, של כל המכוניות, וככה נעשו הבדיקות של הסוכנות להגנת הסביבה האמריקאית, ה-EPA, ועל פי זה גובשו הנתונים שפולקסווגן הצהירה עליהם נתוני הפליטה. כן, אנחנו רואים פה את הפרסום שב-24 בספטמבר 2015 של אוניברסיטת מערב וירג'יניה, מדינת מערב וירג'יניה, כן, Elevated Levels of Emissions, דרגות גבוהות של פליטות מ פולקסווגן וייקלס, מהרכבים של, מכלי רכב של פולקסווגן. וההודעה של ה-EPA כמה, שלושה ימים לפני כן, כן, פולקסווגן, אנחנו מצאנו שפולקסווגן במשך 7 שנים הפרה את כל התקנות של הפליטה, בעצם לא עמדה בתקנים, ומה שנקרא שולחים מכתב מנומס לקבוצת פולקסווגן, זה המכתב של ה-EPA, כן, מה שנקרא United States Environmental Protection Agency, כן, מוושינגטון, שולחים ב-2015, ספטמבר, כן, לקבוצת פולקסווגן, ואומרים להם, כן, בבקשה, אלה התקנים, החוק הזה והתקן הזה והתקן הזה וזה וזה, אנחנו בדקנו וראינו שהמנועים שלכם לא עומדים בתקן, אתם לא מצייתים לתקן, נתנו לנו תשובה מה קורה, מה קורה עם הדבר הזה, כן, מכתב מאוד מנומס, כן, יש פה דגמי המנועים שבדקנו ואת ה, כן, את ה, מאיזה שנים הם וכל זה, ובסופו של דבר זה המכתב שהם שולחים לפולקסווגן, והם פותחים בהליך שנקרא הליך הפרה, זאת אומרת הם כרשות מנהלית, זה לא משפט שצריך להביא בו עדים, הם יכולים לקנוס את פולקסווגן על אי עמידה בתקנים של ה-EPA, של הסוכנות להגנת הסביבה, והם אומרים VW got away with the scheme for 7 years and according to the EPA didn't come clean, זאת אומרת היא אפילו לא הודתה ברגע שתפסנו אותם, הם אמרו לנו, התחמקו, אמרו אנחנו צריכים לבדוק, אנחנו לא יודעים. כן, אנחנו רואים פה את הדיווח מהניו יורק טיימס ב-2015, VW is said to cheat, כן, הם מרמים בפליטות מזהמים של דיזל, והם טוענים כרגע, פולקסווגן בהתחלה אמרו, יש כ-480 אלף כלי רכב שאנחנו כנראה נצטרך לקרוא להם לתיקון ולתקן משהו, כנראה הייתה לנו איזושהי תקלה בכמה סדרות. עכשיו, כמו שאמרתי, זו הצורה שהם עשו את הבדיקות ב-EPA, בבדיקות נייחות. אבל מה בעצם הם עשו? מה שהם קוראים להם מתקני הרמייה או defeat devices, מתקנים שנועדו להביס את הבדיקות. המחשב של הרכב תוכנת ככה, היו בו רכיבים שתוכנתו של להבין מתי הרכב נמצא בבדיקה סטטית. מתי הוא נמצא בבדיקה סטטית? כשרק שני גלגלים מסתובבים ושני גלגלים האחרים עומדים, זאת אומרת הרכב נמצא על גלגלות, ואין תזוזה של ההגה, זאת אומרת הרכב לא נמצא בתנועה, ועוד כל מיני חיישנים מדווחים למחשב שהוא נמצא כרגע בבדיקה על גלגלות, הוא כנראה נמצא בבדיקת מעבדה,
מה שאומר שעכשיו תיתן לממיר הקטליטי, לאותו רכיב שנועד לסנן את תחמוצות החנקן, תן לו הוראה לסנן, המחשב נותן לו הוראה להגדיל את הסינון של תחמוצות החנקן, ובעצם לתפוס את החנקן, nitrous oxide trap, כאילו ללכוד אותו, ככה שהרכב ייתן בבדיקה תוצאות הרבה יותר נמוכות של פליטת מזהמים ממה שזה יקרה בעצם בתנאים אמיתיים. כן, וזה מה שנקרא defeat devices, מתקני הרמייה או מתקני האבסה. מתקנים להביס את הבדיקות. הסטודנטים שבדקו בווסט וירג'יניה יוניברסיטי, שבדקו את המכוניות, אנחנו רואים פה מ-2011 פולקסווגן ג'טה, 2012 פולקסווגן פסאט, אלה נתוני הפליטה של התחמוצות חנקן, לעומת מה שמאפשר התקן, הקו האדום זה התקן, לעומת מה, זאת אומרת, זה מה שהיה בבדיקה הסטטית, וזה מה שהיה בבדיקה האמיתית, כן? זה בהייווי, זאת אומרת, בכביש פתוח, נסיעה עירונית בלוס אנג'לס, נסיעה עירונית בסן דיאגו, ונסיעה באזור כפרי, up and downhill, כן? באזור של גבעות, אנחנו רואים פי 37, פי 38, פי 15, זאת אומרת, וגם בפסאט, פי 9 בכביש מהיר, פי 20 בלוס אנג'לס, פי 17 בסן דיאגו, ובאזור כפרי פי 17. זאת אומרת, נתוני הפליטה האמיתיים היו, לא חרגו בקצת, הם חרגו בכמעט פי 40, כן? Almost 40 times the permitted levels of nitrogen, כמעט פי 40 מהרמות המותרות לפליטה של חנקן, תחמוצת חנקן. ובעיקר הפליטה היא בערים, זאת אומרת בנסיעה עירונית, איפה שיש הרבה אנשים, ואנשים נושמים את תחמוצות החנקן הרעילות האלה. כן, ואז התחילו לבדוק את כל, ה-EPA התחיל לבדוק את כל מכוניות, מנועי הדיזל של פולקסווגן, ואחר כך הרחיבו את זה למכוניות אחרות. זה מנובמבר 2015, זה התגלה קודם כל בספטמבר, וזה כבר בנובמבר, כן, כן, פה מדברים על זה של התוכנה שהותקנה, יותר מ-11 מיליון מכוניות בארצות הברית, הותקנה בהם התוכנה הזו שנועדה להתחמק מבדיקות המזהמים. איך בדקו את זה הסטודנטים? הם פשוט בדקו את זה במה שנקרא real driving emissions, או בנסיעה אמיתית, התקן שאתה מחבר לחלק האחורי של הרכב, מחבר אותו למערכת הפליטה ולמחשבים של הרכב מלפנים, ומאפשר לנסוע ולבדוק באמת את הפליטה האמיתית במהלך הנסיעה, ולא באמצעות לעשות את זה באופן נייח, שככה המחשב יודע שהוא נמצא בבדיקה. ככה הם בדקו את זה, וככה הם הגיעו לתוצאות של כמעט פי 40 ממה שהיה קודם. כן, אמרתי, דיברתי על נסיעות העירוניות האלה ונסיעות באזור כפרי, כל הדברים האלה, הם בדקו אותם והגיעו לכך. בסופו של דבר פולקסווגן הודיע הודעה, אנחנו רואים פה את the emissions issue, זה ההודעה שלה לעיתונות מ-2015, עניין הפליטות, ומדברים פה על החריגות, כן, irregularities in emissions, חריגות בפליטות שלנו, כן, מצאנו שבכמה מנועים היו פליטות, ואנחנו עורכים בדיקות מקיפות, extensive investigations by Volkswagen, כן, וכל ההנהלה שלנו מעורבת בזה, ושוב, הם מדברים פה על משהו כמו כמה מאות אלפים של מכוניות, אבל בסופו של דבר הם נאלצו להודות שהיקף הרמייה הגיע להתקנה של מעל 11, מעל 11 מיליון מכוניות שהותקנה בהם הדבר הזה. מייקל הורן, שהוא מנהל באותה תקופה, ניהל את פולקסווגן ארצות הברית, נשא נאום בפני בעלי המניות, והוא אומר, we screwed up, screwed up, פישלנו בגדול, כן. So let's be clear about this. Our company was dishonest with the EPA and the California Air Resources Board.
and with all of you. And in my German words, we have totally screwed up. We must fix those cars. Thank you. We must fix those cars. וזה הגורם הראשון בפולקסווגן שמדבר בכנות. We have totally screwed up. דפקנו את העסק, פישלנו. כן, הוא אומר, אנחנו שיקרנו ל-EPA ושיקרנו ללקוחות שלנו ולאנשים, ואנחנו נתקן את הטעויות שלנו, נתקן את מה שעשינו. אז זה גורם ראשון שמוכן להגיד, ואחר כך הוא באוקטובר נשא נאום בפני ועדת האנרגיה של בית הנבחרים, כן, או מסר עדות, לא נאום, מסר עדות בפני ועדת האנרגיה, שצלבה אותו על הנושא הזה. Of this matter, indeed, the investigation is just beginning. Therefore, my testimony and my answers to your questions will be by necessity have to be considered preliminary and based on my best current recollection and information. On behalf of our company and my colleagues in Germany, and me personally, I would like to offer a sincere apology for Volkswagen's use of software program that served to defeat... הוא מדבר על התנצלות מלאה והתנצלות כנה מטעם קבוצת פולקסווגן על מה שקרה. וזה כבר בספטמבר, פולקסווגן to stop sales, הופסקו המחירות של מנועי דיזל, של מכוניות דיזל בארצות הברית, הופסקו המחירות והרכבים הוחזרו מהסוכנויות, נאספו מהסוכנויות, רכבים שעוד לא נמכרו, ומתחילים לבדוק עוד רכבים. אז פתאום BMW חורגת ברמת הפליטות של גזים מזהמים, השבועון הגרמני אוטובילד, זה גם 24 בספטמבר, זה הכל קורה באותו שבוע. הפליטות של יצרנית הרכב אינן עומדות בדרישות האיחוד האירופי. כן, ובנובמבר 15, פולקסווגן מודה לראשונה, הפרשה התרחבה ונוגעת גם לרכבי בנזין ולגז נוסף, הכוונה היא לגזים המזהמים שאנחנו פולטים, דיברו על ה-CO במקרה הזה, ואומנם זה קרוי דיזל גייט, אבל כנראה גם התקינו ברכבי בנזין איזשהו רכיב שנועד להתגבר על הבדיקות, כן? ו-EPA, כן, זה מנובמבר, EPA, הסוכנות להגנת הסביבה, מצא עוד 10,000 מכוניות אאודי, פורשה ופולקסווגן דיזל עם פייק אמישן, כן? עם פליטות מזויפות. המניה של פולקסווגן ככה נראתה לאורך ספטמבר, כן? מי נסחרה בכ-170 דולר בשבעה בספטמבר, בעצם הידרדרה והידרדרה והידרדרה, ב-21 בספטמבר נפלה כבר ל-110 דולר, ב-22 כמעט ל-100 דולר, זאת אומרת החברה פה עמדה להתמוטט, כן? וזה אחרי כל הודעה באשמה ואחרי כל גילוי, אתם רואים פה את הקריקטורה הזאת, כן? הסיסמה שלהם הייתה פולקסווגן דאס אוטו, המכונית, ושינו את זה לגאס אוטו, כן? רכב, בגלל הפליטות המזהמים, כן? קריקטורה מאוד יפה. כן, אנחנו רואים פה בשדה התעופה גארי בשיקגו, עומדות המכוניות של פולקסווגן שנקראו חזרה לתיקון והחצנו אותם בשדה התעופה, כי היום מדובר על מיליוני מכוניות שהיה צריך לטפל בהם ולא היה מקום להחסן את כולם, אז פולקסווגן פשוט שכרה שטחי מסלול, מסלולי נחיתה של מטוסים כדי להכנות את המכוניות. ומי שנקלע לעין הסערה זה מנכ״ל פולקסווגן העולמית, ה-CEO של פולקסווגן, אותו אחד שרב עם פרדיננד פייך, מרטין וינטרקורן, והוא הודיע בספטמבר, כבר ב-23 בספטמבר, אז 5 ימים אחרי שהפרשה התפוצצה, הודיע שהוא מתפטר, אבל תכף נראה, זה לא בדיוק עוזר לו, והממשל הפדרלי הגיש תביעה אזרחית כנגד קבוצת פולקסווגן, פולקסווגן ופורשה, החברות שישבו בארצות הברית, הגיש נגדם תביעה,
על הזיופים בנושא של הפליטות. הוא מדבר על, מדובר פה על פיצוי של, או על נזק של עד 32,500 דולר לכל רכב, תכפילו את זה ב-11 מיליון, ועוד כן תוספות, זה 37,500, וכן פה מדובר, כן זה התוספת של עוד 2,700. מדובר על הנזק שזה גרם לציבור האמריקאי, על הפחתת מיסוי שהם קיבלו בעקבות ההצהרה שלהם על פליטות נמוכות יותר, ועל נתוני פליטות נמוכים, ועל כל הנושא של כמה יעלה לתקן את הכל. שני אנשים בפולסווגן ארצות הברית שילמו, מה שנקרא, קיבלו עונשי מאסר בעקבות הפרשה הזאת. אחד מהם זה ג'יימס ליאנג, אחד המהנדסים בפולסווגן ארצות הברית, שהוא זה שהוא אשם כי עזר לפתח את התוכנה שהסתירה את רמות פליטות המזהמים, כן, הוא מהנדס בפולסווגן, נידון ל-40 חודשי מאסר בפועל על חלקו בהונאה מקליפורניה, הודה בשנה שעברה באשמה שיוחסה לו, וחברת פולסווגן, כמו שאתם רואים, חתמה על הסדר טיעון עם ממשלת ארצות הברית, והיא תשלם קנסות פליליים של 2.8 מיליארד דולרים ועוד 1.5 מיליארד להסדרת תביעות אזרחיות ממשלתיות. והאיש השני שקיבל עונש מאסר זה אוליבר שמיט, מנכ״ל לשעבר של פולסווגן ארצות הברית. הוא הודה שהוא ידע על התוכנה שהסתירה את רמות הפליטה הגבוהות, ונדון לשבעה חודשים, סליחה, 7 שנים בכלא הפדרלי, מה שנקרא, כן, יש פה את תצלומי המעצר שלו. אל תסתבכו עם הממשל הפדרלי, הם לא סלחנים. בסופו של דבר קוצר עונשו, הוא גם סיים את ריצוי העונש שלו בגרמניה, והעונש שלו קוצר, וב-2021 הוא שוחרר, היה לו שחרור מוקדם מהמאסר. ככה שהוא ריצה בעצם רק 4.5 שנים בתוך השבע. מי שנחשב עבריין נמלט זה אותו וינטרקורן, מרטין וינטרקורן, ה-CEO של קבוצת פולסווגן, מבוקש מ-2018, הוגש נגדו כתב אישום, אבל הוא לא הגיע לארצות הברית. וכן, אנחנו רואים פה את ה-EPA Fugitives, יש רשימה באתר של הסוכנות להגנת הסביבה האמריקאית עם כל מיני עבריינים נמלטים, עברייני סביבה. אז מרטין וינטרקורן, כן, מבוקש, כן, על קונספירציה, conspiracy to commit fraud, כן, קשירת קשר לביצוע הונאה כנגד ארצות הברית, ועוד הונאות, כן, German citizen, last location, כן, אם אתם יודעים, נא להתקשר, אם ראיתם אותו, אם הוא במקרה הגיע לארצות הברית, אנחנו נשים את ידנו עליו. בכל מקרה הוא עבריין נמלט, כן, XVW chip sticks to a 7-year-old denial in diesel scandal, כן, הוא ממשיך להכחיש את חלקו בפרשת, בסקנדל הדיזל של פולסווגן, והוא לא עומד לדין. זה מ-14 בפברואר 2024. לא הבנתי בדיוק למה גרמניה לא מסגירה אותו, משהו שקשור בחוק הגרמני. בכל מקרה הוא לא הגיע, לא הופיע למשפטו בארצות הברית. כמו שאמרתי, BMW גם הסתבכה עם הפרשה הזאת, והמניה שלה גם נפגעה, כי התברר שגם מכוניות של BMW הפרו תקנות זיהום אוויר. וזה מה שקרה בסופו של דבר למכוניות דיזל האמריקאיות. למשל ב-2024, זה נתוני מכירות מ-2024, מכונית מכוניות עם מנועי דיזל, אז תסתכלו, פיקאפ, כן, טנדרים, אנחנו רואים פה מעל 100,000, כן, SUV, גם לא הרבה, מדובר על כמה אלפים, סדן, מכוניות פרטיות, מה שאנחנו קוראים, סדן, אין, לא נמכרו מאז הפרשה הזאת, הפסיקו להימכר, האמריקאים לא קונים, ולדעתי אף אחד לא מוכר, מכוניות פרטיות דיזל בארצות הברית מאז. האמריקאים לא מוכנים לקנות דיזל,
יצא לו שם כל כך רע, יש צדוונים, יצא לו שם כל כך רע שהוא שמור למכוניות מסחריות ולטנדרים ולמסעיות בלבד, אבל לא למכוניות פרטיות, כן? New diesel passenger cars are no longer readily available. אין זמינות של רכבי מכוניות נוסעים עם מנועי דיזל, כן? ואלה למשל מכוניות דיזל שנמכרו, אז אנחנו רואים פורד את הסופר דיוטי, זה הפיקאפ, כן? דודג' רם פיקאפ, כן? מדובר פה על הטנדרים הגדולים, כן? היחיד שיש פה אולי, שזה מרצדס ספרינטר דיזל, זה מכונית, זה מיניבוס כזה. אין פה שום מכוניות פרטיות, יש פה רק מכוניות גדולות מאוד וטנדרים שנמכרו, כן? ובאירופה אנחנו רואים שמאז, בין השאר, אחד הגורמים לירידת הדיזל באירופה זה גם הפרשה הזאת, גזולין דיזל קארס are now less than 50% of European sales as EV and hybrid surge, כן? יש לנו עלייה של מכוניות, רואים את זה גם בישראל, מחירה של מכוניות חשמליות והייבריד, מכוניות היברידיות. זה למשל ב-EU, באירופה ובבריטניה. אנחנו רואים מ-2014 עד 2023, חלקו של הדיזל הולך ויורד. מדובר בפעם, ב-2014 היה מעל 50% מהמכוניות, היו מכוניות דיזל שנמכרו באירופה. גם מכוניות הבנזין הולכות ואחוז שלהם הולך ויורד, וכיום מכוניות ההייבריד וההיברידיות וחשמליות, החלק שלהם כבר עומד על 50%, לדעתי 2024 כבר עלה על 50% מהמכירות באירופה, גם בישראל. הרכב הנמכר ביותר בשנת 2023 בישראל היה BYD אטו 3, שזה רכב פנאי שטח חשמלי סיני שנמכר, אם אני לא טועה, ראיתי את הנתוני מכירות, משהו כמו מעל 14,000 יחידות נמכרו רק ב-2023. הרכב השני הנמכר ביותר זה יונדאי, מה שנקרא יונדאי לנטרה, שנמכרה ב-7,000 ומשהו יחידות, וגם רכב היברידי. אז ישראל גם עוברת ליותר רכב חשמלי ויותר רכב היברידי, פחות מכוניות דיזל, למרות שזה עדיין קיים. גם בישראל, כבר ב-2015, כן, מה שנקרא, מישהו רץ לו לבית המשפט, היו כמה תביעות ייצוגיות שיוגשו נגד פולסווגן, בגלל גילוי של התוכנה הזאת ונתוני הפליטות. היו שלוש תביעות שאוחדו, שלושה תובעים ייצוגיים שאוחדו, תביעה ייצוגית נגד היצרן ונגד היבואן. זה, אני מזכיר לכם, הוגש ב-2015. אחרי 7 שנים, ב-2022, של דיונים, אושרה תביעה ייצוגית נגד פולקסווגן בפרשת דיזלגייט, זה השלב, זו המשוכה העיקרית שצריך לעבור אותה. ההכרה בתביעה כתביעה ייצוגית היא המשוכה הגבוהה ביותר, הקשה ביותר בתביעות ייצוגיות. אחר כך כבר דנים בפיצויים ודנים בהסדר הפשרה, ובדרך כלל הנתבעים הולכים להתפשר, רצים להתפשר מיד אחרי האישור הייצוגית. רק מה שחשוב פה זה, פולקסווגן טענה בתגובה לתביעה, כי המבקשים, אלה שכן, הטובים, לא הצליחו להוכיח כי היצרנית הפרה את התקינה האירופית, ושאם הפרה הרי שלא נגרם כל נזק, לא לסביבה ולא בעלי הרכב שבהן הותקנה התוכנה התרמיתית. עוד טענה היצרנית כי הודעותיה בארצות הברית ובקנדה התייחסו רק למכוניות ששיווקה בצפון אמריקה ולא חלות על ישראל. טענו שלא נפלט מרחבים זיהום עודף, משום שכאשר מערכת מניעת הזיהום מאזנת בין סוגי הפליטות, ברגע שעולה פליטת תחמוצות החנקן, יורדת ביחס הזהה פליטת החלקיקים. בסדר. צ'מפיון היבואנית טענה שנודע לה על פרשה רק מדיווח עיתונאי, בסדר. והם עומדים, שהם אומרים שהם עמדו בתקן יורו 5 וכולי וכולי וכולי. בכל מקרה הטענות שלהם נדחו, השופטת קיבלה את טענת הטובים כי פולקסווגן הפרה את תקינת זיהום האוויר, כן,
והטובים הוכיחו קיומו של טרייד אוף, לפיו ככל שפליטת המזהם, ה-NOx, תחמוצת החנקן, גדלה, כך משתפרים ביצועי המנוע וצריכת הדלק פוחתת, אך כאשר מבקשים להפחית את פליטת מזהם זה, כדי לעמוד בתקן, נגרם נזק לביצועי המנוע וצריכת הדלק עולה. גם המדינה הגישה תביעה תקדימית כנגד פולקסווגן. פולקסווגן התגוננה וטענה שכבר תובעים אותם אזרחית, אז למה המדינה עכשיו מגישה תביעה אזרחית? בסופו של דבר התביעות של המדינה ופולקסווגן לא אוחדו. בסופו של דבר המדינה הגישה תביעה על 523 מיליוני שח. בסופו של דבר הייתה איזושהי פשרה לדעתי וקיבלו משהו בסביבות ה-70 מיליון שח פיצוי מהיצרנית. אל תתפסו אותי במילה, אם אני לא טועה, לא זוכר את הסכום המדויק, אבל מדובר לדעתי על 70 מיליון שח. הנה כן, צ'מפיון מוטורס תשלם מס של 70 מיליון שח בגין דיזלגייט. פה זה מדובר על תביעה של רשות המיסים, כי בעצם המיסוי הירוק, כשאתה מראה שהרכב שלך יותר חסכוני, אז גובים ממך, או אתה משלם פחות מיסים במכירת הרכב, היבואנית משלמת פחות מיסים, אז רשות המיסים דרשה את כל המיסים האלה בחזרה, והם התפשרו בסופו של דבר על 70 מיליון שקל. ובכירים לשעבר בפולקסווגן שילמו לחברה פיצויים במיליוני יורו, בעצם פיצו את החברה עצמה, כן, מרטין וינטרקון שילם 11.2 מיליוני יורו, וכן, וכולי וכולי. גם מיצובישי הודתה בשלב מסוים שהיא זייפה את נתוני הדלק מאז 1991, כן, יצרנית הרכב השישית בגודלה בעולם, הודתה בזה, והמניה שלה צנחה, זה ב-2016. גם שבולה טראברס, אחת המכוניות, אחד מהרכבי שטח פנאי האמריקאים, ב-2016 נבדק ונמצא שהוא צורך יותר דלק מהמובטח, וכן, אנחנו רואים שהם יצרנים יודעים לשחק עם נתונים כאלה. שצריכת דלק, סוזוקי, בדקנו צריכת דלק לא לפי התקן, פליטות מזהמים לא לפי התקן. ויש פה מאמר על זה שהוא מעניין מאוד, שמדבר על זה שאמרתי, המיסוי הירוק נקבע לפי ההצהרה, הצהרה של פליטת המזהמים על ידי היצרניות, אבל בישראל אין בעצם בדיקה של מעבדות שרכב מגיע לפה ועובר תקינה. אנחנו מקבלים את התקינה האירופית שהוא עבר, או התקינה האמריקאית, ואת ההצהרה של היצרן. אז, ולפי זה קובעים את המס, קובעים את המיסוי הירוק, קובעים את שיעור המס. ועוד אומר פה הכתב דניאל שמיל, כתב הרכב של דמרקר, בישראל אם נשפוט לפי ניסיון העבר והתגובות לפרשות בטיחות חמורות, כמו פרשת סוויץ'גייט של ג'נרל מוטורס, זה היה ענייני כן, כל מיני ריקולים של רכבים שעשו תאונות, ועוד דוושת התאוצה של טויוטה, מישהו זוכר את פרשת דוושת התאוצה של טויוטה? הריקול הענק שטויוטה עשו כדי לתקן גם שעלול להיגרם מזה שדוושת התאוצה תיתקע והרכב יעיץ ללא שליטה. ההשפעה על התדמית של פולקסווגן והחברות הבנות שלה, סקודה, סיאט ואודי, תהיה מינורית. זה הוא כותב ב-2015 עם התפוצצות הפרשה, והוא צדק, כי פולקסווגן עד היום בישראל מוכרת אלפי מכוניות או עשרות אלפי מכוניות בשנה, והרבה מכוניות דיזל והרבה מכוניות דיזל קטנות, הישראלים לא כך מעניין אותם. כן, הוא אומר את זה פה. מה שמעניין זה צריכת הדלק, הנה הלקוח הישראלי אדיש לזיהום אוויר ולא מתרגש מנתוני הפליטות המופיעים בכל קטלוג רכב, אלא רק מצריכת הדלק. מעניין אותו שהרכב יהיה חסכוני, זה שהוא מזהם פחות מעניין אותו. כן, יש פה גם מחקר שמראה ששום רכב, מכוניות פרטיות עם מנועי דיזל לא מצליחות לעמוד היום בתקן האמריקאי המחמיר של התקן החדש, כן? Exceed by far European, סליחה, בתקן האירופי המחמיר של היורו 6, ובעצם שום מכונית לא תצליח לעמוד בו. ועוד כרזת בחירות של המפלגה הקומוניסטית בגרמניה, בהנובר, ב-2017, אומרים אנחנו נתבע עבריינים סביבתיים כמו VW, פולקסווגן, ו-
וה-RAG, RAG זה חברת המכרות הלאומית, כן? עבריינים סביבתיים. ב-2018 האיחוד האירופי עבר לתקן חדש שנקרא דגל WLTP, WLTP או Worldwide Harmonized Light Vehicles Test Procedure, שאמור להיות תקן יותר אמיתי או בדיקה, בחינה יותר אמיתית של פליטת המזהמים. אנחנו גם מכירים את זה היום כי זה מופיע בפרסומים של כלי רכב חשמליים, כי גם בוחנים רכב, כלי רכב חשמליים לגבי טווח הרכב החשמלי, אז אנחנו רואים טווח נסיעה על סוללם בין טעינות לפי תקן WLTP, לא יודע, 350 קילומטר, ואז אתה קונה את הרכב ואתה מגלה שבאופן ריאלי עושה רק 270 קילומטר. אז ברור לנו שאלה תנאי מעבדה, אבל שינוי התקן בעצם מדבר על מדידה על כבישים ציבוריים, כבר לא במדידה סטטית, מדידה ארוכה יותר, 23 קילומטר, מהירות גבוהה יותר, זמן ארוך יותר, אופי נהיגה שכולל בלימות והאצות, בדיקה לכל רמות האבזור, זאת אומרת גם אם יש רמות אבזור שונות שמשפיעות על צריכת הדלק, יבדקו כל רכב, מכוניות היברידיות, בעיקר היברידיות נטענות, יבדקו פעמיים, עם סוללה תאונה ועם סוללה ריקה, כי כשהסוללה ריקה, מנוע הבנזין עובד בלי סיוע של מנוע חשמלי, והתוצאה היא שנתוני צריכת הדלק עלו, כן, הורעו ב-25% בעקבות התקן המחמיר יותר. בארצות הברית גם יש תקן מחמיר שנקרא FTP 75 היום, גם דורש בדיקה של המנוע, הפליטות כשהמנוע קר, כשהמנועים קרים הם הרבה יותר מזהמים, ועוד כל מיני נתונים יותר אמיתיים של הפליטות מזהמים. כל רכב שנמכר בארצות הברית חייב שתהיה עליו את המדבקה הזאת, מה שנקרא ה-window sticker, שאומר בדיוק כמה הוא אמור בממוצע, כמה מיילים לגלון הוא צורך בעיר, כמה מחוץ לעיר וכמה הממוצע, ולפי זה חישוב העלות הממוצעת של השנתית של דלק. אבל עדיין, כמו שאמרתי, הרכב הנמכר ביותר בארצות הברית כבר לדעתי 20 או 30 שנה, הוא טנדר כבד של פורד, ה-F-150, זה לא הטנדר הנמכר ביותר בארצות הברית, זה הרכב הנמכר ביותר בארצות הברית. וכמו שאמרתי, זה מוגדר כטראק, לייט טראק, וטראק, מסעית או טנדר, פטור מכל התקנים המחמירים האלה של פליטות מזהמים, ולכן האמריקאים, כמו שהם יודעים לעשות, ממסמסים את התקנות וקונים או מאפשרים ליצרנים לייצר מכוניות ענקיות, כבדות מאוד, מזהמות מאוד, שלא חייבות לעמוד בתקנים המחמירים. אז הבה נסכם בעצם, אני אמרתי, ההרצאה הזאת זה מה קורה כשאתם משקרים לממשל הפדרלי האמריקאי. איך יצרן גדול ומכובד או גרמני, כמו שאנחנו אומרים, יקי, היינו אומרים, מסתבך בשעוריית רמייה כזאת, שממש לא מתאימה לנו לתדמית הגרמנית, שעושים הכל לפי הספר והכל אמין אצלם. הניסיון של פולקסווגן להיכנס לשוק האמריקאי עם טכנולוגיית הדיזל הנקי, אמרנו, לא היה להם טכנולוגיה היברידית או חשמלית באותה תקופה, אז הם ניסו להיכנס עם הדיזל הנקי. אין מענה לטכנולוגיה ההיברידית, לכן מתקינים מתקני רמייה במכוניות או מתקנים להביס את הבדיקות. גילוי הפרשה שהיה במקרה על ידי שלושה חוקרים, שלושה סטודנטים באוניברסיטת מערב וירג'יניה, שמדווחים את זה ל-EPA, לסוכנות להגנת הסביבה האמריקאית. הפעלת סנקציות כספיות, אמרתי השלב הראשוני, קודם כל ה-EPA מטיל עליהם סנקציות כספיות, זה לא משפט ארוך, את המשפטים עושים אחר כך, פותחים חקירה פדרלית. התגובה הראשונית של פולקסווגן, כרגיל, הכחשה, לאחר מכן הודעה באשמה, אבל הודעה הגיעה מאוחר, ואז דיברנו על בסוף על התביעות האישיות, הייצוגיות, על הליכים הפליליים כנגד החברה וכנגד מנהלים, ובסופו של דבר ההפסקה של מכירת כלי רכב קטנים ומנועי דיזל בארצות הברית, וצמצום מכירות דיזל באירופה, ושאלנו את השאלה אם בישראל בכלל לצרכן אכפת מפליטת מזהמים. אני טוען שלא. אחרת פולקסווגן הייתה פושטת רגל בישראל, אבל נמכרת, מוכרים הרבה.
אז תודה רבה לכולכם, ותודה רבה שהאזנתם להרצאה הזאת, ותכף נוכל גם לראות אתכם, וגם לשמוע אתכם, ותוכלו להעיר הערות. רק רגע. כן. רגע. כן. עכשיו אתם יכולים להפעיל את המיקרופון, אם מי שרוצה לדבר צריך להפעיל את המיקרופון. כן. זאבי קום. כן, מישהו רוצה להעיר משהו או לשאול משהו? זאבי, אתה מדבר עם מיקרופון סגור. שלמה כותב הרצאה יפה מאוד, תודה רבה. זוכר איך להפעיל את המיקרופון? בצד השמאלי למטה, פינה שמאלית למטה. לא, לא, לא הפעלת. צריך להוריד מהמיקרופון את הקו האדום האלכסוני שלו. או, כן, כן, לחצת. עוד פעם. לרגע לחצת והמיקרופון התבטל ואז החזרת אותו. לחץ עליו שוב. כן. טוב, אתה לא מצליח להפעיל? טוב, ומישהו אחר רוצה לדבר בינתיים? או להעיר או לשאול? תודה רבה על המחמאות בצ'אט, אני קורא. תודה, מעניין מאוד, תודה רבה, למדתי הרבה. תודה, אדם. כן. עכשיו אני חושב שאני... עכשיו שומעים אותך, זאבי, דבר, כן. כן, תקשיב, באמת אני קצת עם עיניים עצומות שאני עייף, אבל הקשבתי לכל ההרצאה ובאמת נהניתי, וזה... לא ישמתי, אני מפחד. לגבי האוטו של לאה, לגבי האוטו שלי. כן, שתדע. בסדר. כן, לאה, את מנסה לדבר, את צריכה להפעיל את המיקרופון. לא מצליחה. לא. תנסי שוב. זה אצלך בטלפון או באייפד? עכשיו זה... כן. לאה, משהו על הגרמנים תגידי. כן, אני יודעת שזה, הייתי כנראה בדיוק באותו זמן בארצות הברית. מה שמעניין אותה, עניין אותם בעיקר, זה בדיוק מה שאתה שואל. איך זה יכול להיות שהמכונית של היטלר, הרי את הפולקסווגן, זה היה רעיון שלו. איך זה קורה שהמכונית של היטלר מעוללת כאלה בושות, כן? זה דבר אחד. השאלה שלי... האם אנחנו בכלל לא רוממים בכל הדברים, בתרופות, במזון, בכל דבר הרי מרמים. זה העולם. אנחנו סומכים על תאגידים. כי אי אפשר לפקח על הכל, אבל סומכים על זה. כן. כן, אני אומר, התדמית הזאת של יצרן גרמני שעושה הכל לפי הספר, והנה הוא נתפס בדבר הכי פשוט, וכן, כמו אחרון הגנבים בלילה. שמרמה בבחינה, כן? הכין לו מה שהילדים קוראים שליף, שליפים זה פתקים. אני לוקחת את זה לכיוון אחר כשאני מדברת על השואה. אני, הרי הם טוענים שאנחנו הרמאים, זה לא שזה לא נכון כל כך, שאנחנו הרמאים, הם טוענים שאנחנו הרמאים הכי גדולים, כן? אבל הם רימו אותנו בצורה כל כך רצינית בזמן השואה, ולכן כל כך הרבה נהרגו. על זה אני מדברת, וזאת עובדה. הם נקטו בשיטה של רמייה. כן? זה נכון. אני אזכיר שחברת פולקסווגן שילמה, לא זוכר מתי, זה היה לפני, בשנות ה-90 לדעתי, הייתה תביעה של עובדי כפייה יהודים שהועסקו במפעל של פולקסווגן בוולפסבורג, שיצרו את היצרו, החיפושית בעצם לא שימשה את הגרמנים בזמן המלחמה, היא הייתה רעיון, פרדיננד פורשה ייצר אותה כאב טיפוס, אבל מיד התחילה המלחמה והם עברו לייצור של כלי רכב צבאיים, זאת אומרת הם לקחו את הבסיס של החיפושית, את הרצפה שלה ועליו בנו כלי רכב צבאיים לשימוש הצבא, כל המכוניות הפתוחות האלה, הג'יפים הצבאיים ששימשו אותם למלחמה. אז ככה שהמפעל התחיל לעבוד בכלל באופן אזרחי, כן, לייצר את החיפושית
הוא ייצר אותו אחרי המלחמה, כשהבריטים רצו לשקם את גרמניה, ולקחו את הפיקוד על המפעלים הצבאיים, התחילו לייצר בהם פרויקטים אזרחיים, ואז בעצם ייצרו את החיפושים. אבל בתקופה שבפולסווגן, בוולסבורג, ייצרו כלי רכב צבאיים, הם העסיקו עובדי כפייה יהודיים, והייתה תביעה בגרמניה של עובדי כפייה כנגד חברת פולסווגן, בסופו של דבר היא חויבה לשלם, התפשרה וחויבה לשלם פיצויים לעובדי הכפייה שעבדו ללא שכר בתקופת המלחמה, כמובן היו עובדי כפייה, וסבלו מאוד בעבודה הזאת. אז את זה נזכיר. בסדר. רימו בהרבה מאוד דברים, כן. שיכלו, את אומרת. טוב, שלמה שואל, זו הרצאה הראשונה שזה, במקרה העבירו לי את הקישור, אפשר לשלוח למשתתפים את הקישור להשתתפות בהרצאות אלו. אז כל, אמרתי, הקישורים נמצאים גם בקבוצת הפייסבוק שלנו, גם בוואטסאפ, שהקישור נמצא בפייסבוק, וגם אם תיכנס לכל סרטון ביוטיוב של נותנים הרצאה, חפש פשוט בגוגל נותנים הרצאה, ותסתכל, יש תיאור סרטון, דברים שאני כותב, אז אני שם שם קישור בכל הרצאה, גם לקבוצת הפייסבוק, גם לוואטסאפ, ולכל כל הדברים שאני מזכיר. אז תודה רבה לכם, ולילה תודה, טוב. תודה, תודה. מקווה שנהניתם את הנושא. נתראה בעוד שבועיים בהרצאה הבאה. ביי ביי. לילה טוב. לילה טוב.